שלום, ברוכים באים לערוץ טוב. אפשר לצפות בנו באתר האינטרנט של הערוץ וגם ביוטיוב. נמצא איתנו היום הרב אביעד גדות. שלום רבך. רב. שלום, שלום. אתה מנכ"ל העמותה, תורת לחימה. הטייטל המלא הוא רוח תורה למען צה"ל. אז אם אפשר להרחיב קצת באמת. בבקשה. בוודאי. על הארגון. בוודאי. אנחנו יודעים שבסוף לא בחיל ולא בכוח כי אם ברוחי אמר השם, כמו שאומר הנביא. כמובן שזכינו שאחרי 2,000 שנה יש לעם ישראל שוב, אני מדגיש שוב, צבא יהודי שיש לו את הנשק ואת הטכנולוגיה ואת היכולת הארגון הטובה ביותר. ואנחנו זיהינו, אני עצמי הייתי רב צבאי בקבע, זיהינו יחד עם חבריי. צריך לומר שאתה סרן במילואים, נכון? סרן, כן. אוקיי. זיהינו שיש חוסר מאוד מאוד גדול בניסוח ובהגדרה של הדרך, בהגדרה של צה"ל כצבא יהודי, וממילא גם הצבת ערך הניצחון כערך מרכזי בצה"ל, וכאשר הדרך לא ברורה, כאשר המה הוא לא כל כך ברור, אז ממילא גם האיך, זה דבר שמקרין, כמובן גם על הזהות הפנימית של הצבא, רק בפרשה האחרונה, פרשת כי תצא, נכון. קראנו והיה מחנך הקדוש, וכאשר המה הוא לא כל כך ברור, אז ממילא גם האיך, והצבא שחייב לצעוד בדרך מאוד מאוד ברורה, לפעמים הדרך קצת מטושטשת, אז המטרה שלנו כארגון תורת לחימה, הוא בעצם לבוא ולהגדיר מחדש, לחדש יותר נכון, את דרכו של צה"ל כצבא יהודי מנצח, שהזהות שלו ברורה, וממילא גם ערך הניצחון. אתה יכול לפרט פרטים ממש טכניים של מעשים שאתם עושים בין היתר? כן, בוודאי. אנחנו עוסקים בכל הסוגיות התרבות והמוסר של, צה"ל, ואנחנו עוסקים בפרסומים וכן בפגישות ושיח, גם עם הקצונה הבחירה וגם עם הדרג הממשלתי, והרבה מאוד עם הציבור, כי הציבור, ברוך השם, הוא ציבור בריא. רוב הציבור בעם ישראל רוצה יהדות, רוב מוחלט של הציבור רוצה יהדות, רוצה זהות לאומית יהודית מאוד מאוד ברורה, ככה גם הצבא, שהוא בסופו של דבר צבא העם. אנחנו מדברים על דרג השטח, על הדרג הזוטר והבינוני גם של הפיקוד. בקצונה הבחירה יש איזושהי בעיה, אפשר גם לנתח למה. אנחנו מיד נדבר על חלק מהבעיה. כן, בהחלט. זימנתי אותך היום, כי כתבת משהו שאני מאוד מאוד אהבתי. סיכמת התרחשות שקרתה בצבא השבוע, כתבת הרצי הלוי בסוגריים כיפה בכיס קודם, אבינו הממונה כיפה על הראש וזקן נחסם, המסר לחיילים עבר. אז כן. אנחנו מדברים על הרמטכ"ל שמסתבר שהוא שייך אפילו למשפחתו של הרב קוק, אני לומדת בימים האחרונים, כן. הוא מעיד על עצמו שהוא מנהל אורח חיים דתי, אבל הכיפה לא על ראשו כבר. אבינו הממונה קצין מוערך מאוד, מילא תפקידים רבים, 24 שנים, פשט את מדיו כשהבין שלא יקודם. ואתה מצביע פה על עניין של כיפה על הראש וכיפה בכיס. אז בוא תרחיב מה עמד מאחורי הציוץ הזה. כן, בהחלט. קודם כל, אנחנו גם כארגון בירכנו ומברכים את הרמטכ"ל הנכנס, ומאחלים לו ומתפעלים יחד עם כל עם ישראל ש... בעזרת השם, יזכה לקיים את הפסוק, רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם, להכריע את כל אויבי ישראל. גם שמענו, אם כי יצא לי קצת להתכתב איתו על עניינים נקודתיים, אבל שמענו שהוא בהחלט מפקד ראוי ושצה"ל זכה. לכן אני לא רוצה לדבר על האדם כאדם, אלא כסמל. להפך, אני חושב שכאדם ראוי עולה, והשאלה למה קצין נאלץ לשים את הכיפה בכיס, ולמה הוא חושב שזה ישפיע על קידומו. נגעתי בנקודה הזאת כי זה באמת היה מאוד סמלי, זה משהו שהתרחש באותו השבוע. אבינו אמונה אגב הוא קצין חוזר בתשובה, זאת אומרת הוא עשה תהליך של התחזקות בתוך הצבא ויש רבים כאלה, כמו שאמרתי הצבא, השטח מאוד מאוד יהודי, אבל אני באמת לא חושב שזה איזשהו אירוע אקטואלי או חד פעמי ששייך לשבוע כזה או אחר. אני רק אגיד משהו... שאני ביקשתי מההפקה לשים את התמונה של אופר וינטר, כי משום שבעיניי הוא מסמל, שם התחיל קרע גדול מאוד. אם נזכיר, בצוק איתן, אופר וינטר, אז המח"ט. כן, מח"ט גבעתי כתב דף קרב. מח"ט גבעתי כתב דף מפקד לפני יציאה לקרב. שם הוא בעצם קורא ואומר, אני אומר איתכם שמע ישראל, אני פונה אל שם אלוקי ישראל, היינה מצליח דרכנו, קריאה
שנראית לי לגיטימית מאוד, מעלה מוטיבציה בפירוש בקרב לוחמים. ולא חדשה בצבא, יש לציין, לא חדשה. אני עצמי זכיתי לראיין את אלוף פיקוד הדרום במלחמת ששת הימים, האלוף שייקה גביש, ישעיהו גביש, להתפרסם ברשתות, ברוך השם הוא עדיין איתנו, לאורך ימים ושנים, בבריאות איתנה, יום 96 כמדומני, וגם הוא בדף הקרב שלו ערב מלחמת ששת הימים, חתם בגדול, והיא השם עמכם. אבל אז לא הורמו גבות. נכון, למה? מדינת ישראל כולה, וממילא גם צה"ל, עוברת תהליך שהוא בעצם תהליך עולמי. אנחנו עברנו מתקופת המודרנה לתקופת הפוסט-מודרנה, וממילא הציונות, שהיא תנועה מודרנית, תנועה לאומית מודרנית, כמו תנועות שחרור לאומיות אחרות, והרב קוק בכתביו מסביר איך כל התנועות העולמיות, כל כולם בעצם באות לשרת את, את התהליכים שעובר העם היהודי, כי העם היהודי הוא העם המרכזי, כמו שהכוזרי כותב, שעם ישראל כמו לב באיברים, ולכן התהליכים שקוראים בעם ישראל הם כל כך חשובים, ממילא אנחנו עוסקים בהם. אז אנחנו היום כבר לא נמצאים בתקופת המודרנה, אנחנו נמצאים בתקופת הפוסט-מודרנה. ואנחנו לא נמצאים כבר בתקופת הציונות. יש אנשים שעדיין חושבים, אפרופו הבחירות, שאנחנו נמצאים בתקופת הציונות. אנחנו שואפים לחזור לשם. במיוחד אנשים בציונות הדתית וכן הלאה. תקופת הציונות חלפה, אנחנו נמצאים היום בתקופת הפוסט-ציונות. אתה אומר דברים קשים מאוד. זאת האמת, זאת האמת. זה הזרם המרכזי שכרגע שולט במדינה, הזרם הפוסט-ציוני. כמובן, הציונות הדתית היא עדיין ציונית, אבל פחות או יותר זה הציונים האחרונים שנותרו. כל הקצונה הבחירה שאנחנו כמהים הרבה מאוד, הרבה פעמים נשאלות ברשתות, איך הוא הגיע להיות סגן רמטכ"ל, איך הוא הגיע להיות אלוף. ואנחנו רואים מסלול בקרן וקסנר, שכנראה יש השפעה גדולה מאוד. זה לא רק קרן וקסנר, יש הרבה גופים חיצוניים שבאים משפיעים על צבא, זה נושא בפני עצמו לדעתי. אבל רק נאמר על רגל אחת, שיש היום ציונים חילוניים, זה קיים, אבל זה לא הזרם המרכזי. לא. הציונים החילוניים היום הם נמשכים, על ידי הפוסט-ציונים, אפשר לראות את זה במרץ, לצורך העניין, איך סגן רמטכ"ל, שהיה מועמד לרמטכ"ל, הוא סוג של גלגל חמישי, הוא סוג של גלגל חמישי שם. או איך בני גנץ, שהיה רמטכ"ל, הוא נמשך על ידי השמאל הקיצוני וכן הלאה. זה לא התחיל אתמול, כבר על רבין, מרץ רצו לנקוט באסטרטגיה של להמריץ את רבין וכן הלאה, אבל לא ניגע בפן הפוליטי. הדבר הזה כמובן מקרין על הצבא. בצבא יש איזושהי קליקה סגורה, איזשהו מועדון סגור. זה לא דברים שאני אומר, דברים שאלופים אומרים, עוזי דיין וגרשון הכהן. ואתה אומר, כדי להשתייך אל אותה קליקה, רצוי שהכיפה לא תהיה על הראש. חד משמעית, כאשר אתה שונה מהסביבה שבה אתה נמצא, רק, אם נדבר רק על הפן החברתי, בסדר, כבר זה מייצר אותך כאיזשהו סוג, מציב אותך כאיזשהו סוג של כבשה שחורה. ומילא היחס נגרר בעתים, אבל כאשר באים לקדם קצינים, זה דבר שקורה הרבה הרבה קודם לכן, כבר מתפקיד המאוג, מפקד אוגדה, וכבר מתפקיד המח"ט, איזה מח"ט ואיזה חטיבה וכן הלאה, כבר שם פחות או יותר מסמנים את הקצינים מי יקודם ומי לא. אז נאמר בהקשר של וינטר באמת, שאנשים אומרים לי, מה הבעיה שלך? הוא עדיין מפקד עוצבת האש, הוא משרת. אז בבקשה. רואי שרון אמר השבוע, הכל בסדר, הוא קודם. אבל הוא היה אמור להיות לדעתי בהחלט מפקד האוגדה, וזה לא קרה. אני זוכרת את הסיפור שהם זה היה איזה מפקד בגדוד צבר, שהייתה איזו הערה על הטרדה, לא שאני מקלה ראש בהטרדות, אבל מכאן לתת נזיפה לקצין כל כך בכיר ולמנוע את הקידום שלו. אז נעשה קצת סדר. כן. קודם כל, לגבי וינטר פרטנית. כן. איתו ביחד בצוק איתן, הוא היה מח"ט גבעתי, איתו ביחד מח"ט הנחל היה גורדין. אוקיי. שעכשיו כבר נכנס לתפקיד, השבוע נכנס לתפקיד אלוף פיקוד הצפון, התפקיד שני כאלוף. זאת אומרת, חבריו למחזור כבר התקדמו מזמן. שתיים, גדי איזנקוט, בצורה מפורשת, הדיר אותו והסיט אותו לתפקידי צעד, הוא היה ראש מטה פיקוד המרכז וכן הלאה, אבל אני באמת פחות בא להתעסק באדם עצמו לבתופעה. השיח הזה, אותו שיח ויחס, שהוא לפעמים יחס עוין ולפעמים יחס קריר, וזה מספיק רק יחס קריר כדי שלא תתקדם. בוודאי לא יחס חם. נכון. הוא לא נמצא בתוך הצבא כמו איזשהו אקווריום זכוכית סגור. יש קולות מבחוץ, במיוחד שעיתון הארץ מוביל אותם, ומסמן לרעה קצינים דתיים או קצינים שהזהות היהודית, תכף נדבר על כאלה שהם לא בלי כיפה, אבל הנקודה היא הזהות היהודית האותנטית. יש, חשוב יש לומר... גם מידך גיסה, קצינים חובשי כיפה שהם, הזהות נכון. שלהם לא באה לידי ביטוי בשום דבר. ראינו את זה בהתנתקות, בגירוש. נכון מאוד.
אלוף נווה. יאיר נווה, אפשר לראות את אלעזר שטרן, כאלה עם קטינים מכיפה. שם יש בלבול. אותם אוהבים, בסדר. אבל חשוב לי לומר, גם מכירות אישית, שיש קצינים חילוניים, או לא דתיים נקרא לזה, כי יש אנשים לא אוהבים כל כך את המושג חילוני, שהם חדורי ציונות, מוטיבציה, אמונה בצדקת הדרך. אין שאלה, אמרנו, רוב עם ישראל רוצה יהדות, רוב עם ישראל יש לו זהות יהודית ולאומית ברורה, ואנחנו מדברים על הציבור הדתי, זה בוודאי הציבור המסורתי, שהוא בוודאי ציבור מאוד מאוד בריא, שהראה גם את כוחו בשנה האחרונה. ציבור, אני קורא לזה הרוב המתעורר, וגם בציבור החילוני יש היום, אני בעצמי שירתתי עם המון קצינים, חבר'ה מרמת השרון, במקומות שלא, שהזהות היהודית שלהם מאוד מעניינת אותם, ומתכתבים איתה בחיים הפרטיים שלהם, וגם כאג'נדה. סופו של דבר, כמו שאמרנו, מי שיש לו את המה, אז יש לו את האיך. אבל עדיין אני מעזה לומר, מה שכתבתי השבוע, שצהל שבוחר כבחירה באמת לא לקדם קצינים דתיים, הוא צהל שבוחר לא לנצח. וזו אולי אמירה קשה, אבל אני באמת חושבת שמשהו בציבור שלנו חדור אמונה כל כך בסיסית, אינרנטית באדם עצמו, כשאתה נמצא במצבים לא פשוטים, מצבים של חיים ומוות. אני חושבת שיש ערך מוסף לאדם שהוא אדם מאמין. אין ספק שאופר וינטר. ומחונך על כל מה שמחנכים אותנו. אין ספק שאופר וינטר, מבחינה מקצועית וקרבית וכמפקד, וכמו שפקודם מסתכלים עליו, הוא קצין מהטופ של הטופ של צה"ל. אין ספק שאבינו הממונה, אף אחד לא חולק על זה. לגמרי. הוא קצין לאלה ולאלה. עשה את כל תפקידי הליבה, לא רק עשה אותם, אלא עשה אותם באמת בגדלות. אמר לי קצין ששירת איתו בגדוד 101. צנחנים. בצנחנים. אמר לי, אבינו הממונה, אני לא יודע אם הפריע להם יותר שהוא דתי מאשר הגודל שלו, הכתפיים שלו, היכולת שלו באמת לבוא ולהציב כמפקד אמירה, שאחר כך היא נגזרת גם לעשייה הערכית והמקצועית וכן הלאה. אבל באמת כשהוא עזב את הגדוד הרגשנו חלל עצום, כי באמת הוא אדם גדול. וכמו שאמרתי, אותם קולות רעים לא מגיעים רק מתוך הצבא, אלא גם מחוץ לצבא. אולי בעיקר הארץ, אפילו מחוץ לצבא. את אבינו הממונה לצורך העניין, כבר ב-2018 למניינם, אורי מיסגב כתב בארץ, נכון. סימן אותו. בגלל מה? בגלל שהוא ביקש שיהיה לו צמוד איתו בעבודה הצמודה. הוא ביקש משק ולא משק. כן, שיהיה איתו דובר ולא דוברת. שאין דבר פסול בזה. נכון מאוד, הרי הצבא מכבד זהויות, והצבא הוא צבא עם, הוא רוצה לתת לכל אחד וכן הלאה. אף אחד לא פגע בשום חייל או חיילת, תמיד אפשר לשבץ חיילים בתפקידים טובים, גם במקומות אחרים, אבל הוא לכשעצמו רצה להתנהל לפי זהותו היהודית. אז אמרנו אופר וינטר דף הקרב, אבינו הממונה ברצון שלו שיהיה לו משק, קחי גם את רועי צוויג, מח"ט שומרון. נכון. בכלל לא דתי, בן קיבוץ בכלל, כן. אבל ברגע שהוא הביא איזושהי אמירה לפני פסח, ודיבר על, יד, על הכניסה לשכם, ביד רמה, ועל הקשר שלנו לארץ ישראל וכן הלאה, או ברגע שהוא מדבר על הצהל וההתיישבות חדם, ישר הוא מסומן שוב על ידי עיתון הארץ. זאת אומרת, זה לא עניין של דתי, מי שבאמת מביא את הזהות היהודית שלו, כיום נחסם, ואת הדבר הזה, תפקידנו לפרוץ. אנחנו כעם שמגמים את הקצינים שלנו, תפקידנו לפרוץ את הדבר הזה, ובאמת שהצהל יהיה צבא עם, שתהיה לו זהות יהודית אותנטית, על ידי אותם מפקדים ראויים. אז עם התקווה הזאת נסיים. תודה רבה לך מאוד שהיית איתנו הרב אביעד גדות. אנחנו כאן מסיימים את התוכנית שלנו, אפשר לצפות בנו בערוץ האינטרנט של טוב, וגם ביוטיוב. תודה רבה, תצטרפו אלינו בהמשך. להתראות.